את ענליה? לא, שירן. אה, שירן. שירן, אתם שומעים? מה שם המשפחה מותק? אביקזה. אביקזה. מה הכתוב? שלוש ארבע. כל הכבוד, התנועות יפות. כן. וקצת למובן. יפה. אבל זה עובדה, קוראים לי ענליה. אני לזכור מעשה תמונה יש לך דוד, משהו. אני יודע מה זה, אתה גנבת אותי היום עד השמיים.